שלום, כאן דניאל גליקר, מורה מוסמך למדיטציה טרנסצנדנטלית. אנחנו ראינו בפעם שעברה איך המוח מתחיל לתפקד בצורה מאוד מאוד מסודרת, מאוד קוהרנטית, כתוצאה מהתרגול של המדיטציה הטרנסצנדנטלית. כעת נראה מספר מחקרים שמראים למה זה טוב, איך זה משפיע על החיים. עלייה באינטליגנציה. החוקרים פעם טענו שרמת האינטליגנציה מפסיקה לעלות באמצע גילאי ה-20. כיום אנחנו מודעים למחקרים שמראים שכבר באמצע גילאי ה-10 רמת האינטליגנציה נעצרת. כך שכשמשווים את העלייה ברמת האינטליגנציה בכלל האוכלוסייה, בגלל קבוצות הגיל של עד גיל ה-10, יש איזושהי עלייה של אינטליגנציה, בעוד שבמדיטציה הטרנסצנדנטלית זה בכלל לא קשור לגיל. האינטליגנציה ממשיכה לגדול גם אצל מבוגרים, גם אצל זקנים. רמת האינטליגנציה גבוהה יותר, למעלה מפי 10. IQ יותר גבוה. קחו סטודנטים באוניברסיטה שלומדים המון, משקיעים, משננים, מפעילים את המוח כל הזמן. אנחנו רואים שאצל הסטודנטים האלה, כשהם לומדים באוניברסיטה רגילה, זה לא משפיע בכלל על ה-IQ. בעוד שסטודנטים שלומדים באוניברסיטה למנהל מערישי, שבה כל הסטודנטים, כל הסגל, מתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית, אנחנו רואים עלייה של למעלה מ5 נקודות ב-IQ. מאוד משמעותי. עלייה ביצירתיות. נעשה כאן מחקר שהשתמש בשיטה שנקראת דאבל בליינדפולד. הקבוצה של מאות רבות של תלמידים, נאמר לה שהיא הולכת ללמוד מדיטציה טרנסצנדנטלית. היא חולקה בלי שהמשתתפים ידעו לשתי קבוצות משנה. חצי למד ותרגל מדיטציה טרנסצנדנטלית. החצי השני למד איזושהי טכניקה של הרפאיה, כשהם משוכנעים שזו מדיטציה טרנסצנדנטלית. משום שהפסיכולוגיה עובדת, אנחנו רואים שגם אצל קבוצת הביקורת הייתה עלייה ביצירתיות. אבל מולה, הקבוצה שלמדה מדיטציה טרנסצנדנטלית, אנחנו רואים עלייה ב-30, 50, 80% גבוהה יותר מאשר אצל קבוצת הביקורת. שיפור בהישגים אקדמיים. במילים אחרות, ציונים גבוהים יותר. בהשוואה לתלמידים שלא מתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית, אנחנו רואים שהציונים, בייחוד במקצועות שבהם תלמידים מתקשים יותר, הרבה יותר גבוהים, הרבה יותר מספקים. תפיסה רחבה ושיפור יכולת המיקוד. כשמישהו עסק בפרויקט מאוד גדול כמנהל פרויקט, מאוד חשוב היה לו תמיד גם לראות את התמונה הכללית, אבל גם להיות מסוגל להתמקד בפרטי הפרטים. זאת אומרת, גם תפיסה רחבה וגם יכולת מיקוד. אצל מי שמתרגל מדיטציה טרנסצנדנטלית, שני אלה גדלים. כי בדרך כלל, או שאנחנו רואים את התמונה הגדולה, או שאנחנו רואים את פרטי הפרטים. אצל מי שמתרגל מדיטציה טרנסצנדנטלית, תוך כדי ראיית פרטי הפרטים, הוא גם יכול לראות את התמונה הכללית. כך שאם נסכם מה הסדר, מה הקוהרנטיות בפעילות של המוח, על במה היא משנה, אנחנו רואים IQ יותר גבוה, תפיסה רעיונית, אדם מקבל רעיונות טובים יותר, חשיבה יותר מוסרית, אדם הופך להיות מוסרי כשהמוח שלו מתפקד טוב יותר. יצירתיות, רפלקס הופמן, זמן תגובה מהיר יותר, ולא צריך להיכנס למתמטיקה גבוהה. נהג שנוהג בדרך בין עירונית לפי החוק 50 קילומטר לשעה. ויש לו מאית שנייה של זמן תגובה מהיר יותר. בשבילו במקרה חירום יכולה להיות התוצאה הסופית או לעצור 5 סנטימטר לפני המשאית או חצי מטר בתוכה. מאית שנייה של זמן תגובה מהיר יותר. שיפור ביעילות, שיפור בזיכרון, בריאות טובה יותר. בפרק הבא אנחנו נדבר על איך המוח המסודר
משפיע גם על הבריאות שלנו. הוא למעשה שולט בבריאות שלנו. יותר שמחה, יותר עושר, תודעה טרנסצנדנטלית. אותו מצב תודעה יחיד שמפעיל את כל המוח. כך שאם נרצה לסכם, לחדד עוד יותר, בלי התנסות סדירה, לא מדי פעם, אלא ממש כל יום, פעמיים ביום, בשדה המאוחד של כל חוקי הטבע, בטרנסצנדנטלי, במקור החשיבה, לא ייתכן שימוש מלא במוח. פשוט בלתי אפשרי. המדיטציה הטרנסצנדנטלית מצד אחד היא אמצעי מאוד מאוד פשוט, אבל מצד שני האמצעי היעיל ביותר שנבדק בצורה מדעית לשימוש מלא בכל חלקי המוח. שימוש מלא בכל חלקי המוח הוא מצב שפילוסופיות, שתיאוריות, ששיטות מדיטציה שונות קוראות לו הערה. המדיטציה הטרנסצנדנטלית היא טכניקה מעולה להערה. להשתמש ביותר מהיכולות שלך, יותר, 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 במלוא אינסוף היכולות האלוהיות שלך. כך שדיברנו על המחקר המדעי שמראה את התוצאות כתוצאה משיפור בפעילות של המוח. אנחנו בפעם הבאה ניכנס קצת להיבט הפיזי, הפיזיולוגי, להיבט של הגוף, ונראה איך המדיטציה הטרנסצנדנטלית משפרת את הבריאות שלנו. תודה רבה לכם. שוב, דניאל גליקר, מורה מוסמך למדיטציה טרנסצנדנטלית.